היי חברים, כאן סיני בעוד סרטון. זה די הסרטון הראשון שלי. מקווה שלי הערכה בערוץ הזה, ודבר ראשון שאני רוצה לבקש מכם זה להירשם לערוץ. זה ממש חשוב, כי אם לא תירשמו לערוץ לא תוכלו להתעדכן בסרטונים שאני עושה, ואם זה מעניין אתכם באמת, אם כבר הסרטון הזה מעניין אתכם, כנראה שיהיה לכם עוד סרטונים מעניינים, אז כדאי לכם להירשם לערוץ, כי נכנס את אותו קונספט, כאילו, אבל יותר כיף אפילו. אז אני מתחילה, מקווה להיות בהערכה. אל תשכחו להפעיל את הפעמון, להירשם לערוץ, ולתת לייק לסרטון הזה כדי להפיץ אותו לעוד אנשים. אוקיי, אז בסרטון הזה זה הולך להיות, כאילו, הסרטון הזה זה הולך להיות סרטון הכירות קצת, וקצת מה אני עושה בחיים שלי, ושקצת הכירו אותי, וכאילו, והערוץ הזה הולך להיות כזה, ערוץ כזה רגוע, ולא דברים מטורפים, אבל דברים כיפים. אז בואי נתחיל בסרטון. אז ככה. אני ממש אוהבת לשחק בטוקה-בוקה. כאילו יש לי טוקה-בוקה בטאבלט שלי, כל העולמות. בואו נראה, אני אראה לכם. הנה, אוי, בטעות נכנסתי לבית של המלון, אבל האמת שרק אתמול קנו לי את כל העולמות, וזה ממש כיף לי. אז הנה אני עכשיו, אז עדיין לא הצבתי את כל הבתים, כאן אתם יכולים קצת לדלג, כי זה לא יהיה כזה מעניין, אבל אני בכל מקרה יעצור ויעשה את זה קצת יותר מעניין. אתם יודעים מה? מה זה מעניין? אתם תבחרו לי איזה סגנון לעצב את הבית הזה, וינטג', יוקרה, זול, אני, אפילו רוח רפאים. אני יותר מעדיפה וינטג' או רגיל, אפילו אני גם רוצה רגיל. ומי שזה מעניין אותו, כל הטוקה-בוקה שירשום לי בתגובות, כי זה ממש שאני אדע איזה קונספטים של לעשות, כאילו אולי אני אעשה טוקה-בוקה פה, וזה יהיה כנראה, ואולי זה יהיה לכם ממש מעניין. אוקיי, אז אני יכולה להגיד לכם שאני עושה סדרה בטיקטוק שלי. זה הטיקטוק שלי, זה. ויש לי 2 עמודים, אז אחד שחברתי לכם קודם. אז רק שתדעו שהטיקטוק שעכשיו אני מראה לכם פה, זה הטיקטוק שאני עושה בו את הסדרה של הטוקה-בוקה, ושניהם שלי, שלא תחשבו שזה חיקוי, שניהם שלי, ואם אני עונה מאחד זה, או מאחד זה, זה אותו בן אדם, כאילו זה אותו דבר, פשוט יש לי 2 עמודים. אז מקווה שתירשמו עכשיו, ויאללה. אז עכשיו זה באמת סרטון הכירות שעכשיו כאילו, שאני באמת מכירה לכם אותי. אז אני סיני, אני בת 9, בת 10. היה לי עמוד ממש מצליח בטיקטוק, שהיה לי סרטון בו של 10K צפיות. כן, 10K צפיות. היה לי 1,000 ומשהו עוקבים שם, ופשוט נשבר לי טלפון ומת העמוד. העמוד עדיין קיים, קוראים לו הבייבי הפרטי שלכם, אז זה העמוד. הנה. העמוד עדיין קיים, אבל אני ספציפית לא יענה או לא יעשה שם עוד פעילויות עד שלא תקנו לי את הטלפון. כרגע יש לי טלפון שעכשיו אני מצלמת דרכו, וזה טלפון שאין לי בוסים, זה טלפון חלופי לבינתיים. אני תכף אכניס פה את כל הפרטים שלי, את כל הסים ואת המספר טלפון שלי, ואני עושה תמונת GFX בחינם, אבל לא בחינם, סליחה, אני מקבלת רובקס, או חרוד במרדר, או שאני פשוט מקבלת חיות אז אני אשריך להכיר את עצמי. אז אני סיני, השם השני שלי זה גילי, השם המשפחה שלי זה קריאף, השם המלא שלי זה סיני גילי קריאף, וגילי זה על שם סבתא שלי. לא, היא לא מתה, סתם כי
כן אוהבת אותה. אמרתי, אני בת 9 עוד מעט 10, באוקטובר אני בת 10. עד היום הולדת שלי כבר אני רוצה להגיע לפחות ל50 עוקבים, זה לא הרבה נראה לי, כי חברה שלי יש לה כבר 60 ומשהו עוקבים, ואני לא יודעת תוך כמה זמן, אבל בטח לא כזה, בטח לא לקח לה 7 חודשים. כי הולדת להיות 7 חודשים, מי שלא יודע, כי תכף מרץ. אפשר להגיד עוד 8 חודשים, אבל תכף מרץ, אז נתקדם, נעגל. אני בכיתה ד', עוד מעט גם A, כאילו בסוף שנה. וכן, היה לי מודל במלחמה, לא חגגתי עם חברים, חגגתי עם המשפחה. לא ממש חגיגה, לא כאילו שהבאנו אותם הביתה וכזה. הלכנו לסבא וסבתא שלי וחגגנו שם. כאילו, לא עם המשפחה המורחבת, עם המשפחה שלי, עם האחים שלי ועם ההורים שלי וסבא וסבתא. לאבא שלי יש 9 אחים, כאילו ביחד עם 9 אחים, ויש לו עוד 8 אחים. הוא כמעט האחרון, הוא השביעי נראה לי? כן, נראה לי הוא השביעי. לא, הוא השמיני. והתשיעי זה דוד שלי. אולי אתם מכירים אותו, קוראים לו אוהד קריף, הוא עצב לנועה קירל סמלה. לא יודעת למה, אבל כן, אם תחפשו בגוגל אתם תראו. הוא הכי קטן, אבל הכי מוצלח, אפשר להגיד. מה עוד אני יכולה להגיד לעצמי? אני גרה בבאר שבע, ויש לי הרבה חברים וחברות, וזהו. אז זהו שאני יכולה לספר על עצמי, ואם יש לכם עוד שאלות, אני אענה. ואם יש לכם שאלות על או משהו על טוקה בוקה, או משהו שאתם אחר רוצים להגיד לי, אז אני קוראת הכל, מסתכלת על הכל, קוראת את כולם. גם אם עכשיו יהיה 1000 תגובות, אני אקרא את כולם, נשמעת לכם. ואם אני אעשה איזה משהו שיש כמה אנשים שמבקשים שאני אעשה את זה, אני אעשה בשביל כולם את אותו דבר. כולם. אל תתביישו ותגידו, לא, אני לא תעשה את שלי, אני אעשה את של כולם. אז ביי. וחייבת להגיד, עכשיו אנחנו נחזור לראות עוד משהו. אוקיי. אז היום אני יכול להגיד לכם היום יום שבת בבוקר, יום יפה סתם. והיום יש יום חורפי, כי יש גשם בחוץ, כאילו טיפות אפשר להגיד, ואני עם קצר. אז אל תשכחו להירשם להראות, להפעיל את הפעמון ולצאת לייק לסרטון הזה ולרשום תגובה מחממת שלכם. של מי שיהיה תגובה הכי מחממת אני אצמיד אותה. אז ביי, זהו.